世界的に高名な日本学者ベンガミン・シロニー教授に日本とユダヤの関係についてお話を伺っていきます。シロニー教授は1937年ポーランド生まれで、ナチスドイツの迫害を逃れてソ連に移住。難民生活を経て1948年にイスラエルへ帰還しました。2000年には日本研究が高く評価され、勲二等瑞宝賞を受賞されました。イスラエルのヘブライ大学東アジア学科教授となり、毎年500名を超える学生に日本の歴史と文化の講義を続けられ、現在はヘブライ大学名誉教授として両国関係発展のために尽力されています。אפשר לומר שעד המאה ה-19, עד אמצע המאה ה-19, היפנים לא ידעו על היהודים שום דבר. ויהודים ידעו מעט מאוד על יפן. בתקופת מייג'י, במחצית השנייה של המאה ה-19, שבה התרבות המערבית, באו גם מיסיונרים. אז הנוצרים היפנים ידעו על היהודים מהתנ"ך. דרך אחרת שהיפנים למדו על יהודים זה משייקספיר. הסוחר מוונציה היה המחזה הראשון שהוצג בתיאטרון, השייקספירי הראשון שהוצג בתיאטרון ביפן. זה גם היה המחזה שלמדו אותו בבית ספר, גם באנגלית וגם ביפנית. אז זה מקור שני. שני המקורות האלה לא היו לגמרי חיוביים כל כך. לא של הנוצרים, שזה יהודה איש קריות, ולא של שייקספיר. אבל היות שהיפנים לא היה להם מגע עם יהודים, היה בשביל משהו מאוד רחוק. אמנם בתקופת מייג'י היו יהודים ביפן, גם סוחרים יהודים, ומומחים יהודים שהזמינו אותם. אבל היפנים לא היו מודעים שהם יהודים, הם היו פשוט מערביים, גאי קוקוג'ין. אויטוי גאי קוקוג'ין, זה המומחים שהוזמנו, היו יהודים, אבל זה אנחנו יודעים שהם יהודים. והם ידעו, היפנים לא ידעו, גם היה חסר משמעות בשבילם. למשל, האיש שייעץ לאיטו הירובומי לכתוב את החוקה של מייג'י, היה יהודי גרמני בשם אלברט מוסה, אז הוא היה פעיל בקהילה היהודית בגרמניה, אבל היפנים לא ידעו שהוא יהודי, וגם לא היו... זה היה חסר משמעות, אפילו אם היו אומרים להם. 明治以降、さまざまな事件が勃発し、世界情勢が混沌とする中、日本とユダヤの関係が急速に深まります。日本とユダヤ、この2つの民族がいかにして絆を深めていったのでしょうか。המגע המשמעותי הראשון בין יפן ליהודים היה במלחמת רוסיה-יפן ב-1904-1905. במלחמה הזאת, שיפן הקטנה יצאה נגד רוסיה הגדולה, רוסיה הצארית באותה תקופה, השתתפו הרבה יהודים במלחמה הזאת, בצד הרוסי. אלפים של יהודים, אז היה גיוס כללי ברוסיה, והממשלה של הצאר גייסה הרבה מאוד יהודים. רוב הרופאים הצבאיים בצבא הרוסי במלחמת רוסיה-יפן היו יהודים שגויסו מבתי חולים ברוסיה. והרבה יהודים נהרגו במלחמה הזאת, נפלו כחיילים במלחמה, וחלק מהם נפלו בשבי. היהודי הכי מפורסם שנלחם בצד הרוסי נגד יפן, ושנפל בשבי היה יוסף טרומפלדור, שהוא עד היום גיבור גדול אצלנו. אבל מה שמעניין הוא שהיהודים, למרות שהיו חיילים יהודים בצד הרוסי, לא היה אף חייל יהודי בצד היפני, היהודים בכל העולם תמכו ביפן ולא ברוסיה. משום שבאותה תקופה של הפוגרומים ברוסיה,
הממשלה של הצאר, היא עודדה את הפוגרומים האלה, והיא הייתה מאוד אנטישמית, המדיניות של הממשלה הייתה אנטישמית. לכן היהודים בעולם שמחו על הניצחונות של יפן, והיללו את יפן. יהודים גם באירופה וגם באמריקה. ובאותה תקופה יפן הייתה זקוקה לכסף. ומדינות, גם בנקים מערביים, לא רצו להלוות כסף ליפן, כי הם פחדו שאם יפן תפסיד במלחמה, היא לא תוכל להחזיר את הכסף, הכסף אבוד. והיו כל הסיכויים שיפן תפסיד במלחמה, כי רוסיה הצארית הייתה מעצמה עולמית. יפן הייתה איזה מדינה קטנה. אבל היה בנקאי יהודי מאוד ידוע בשם יעקב שיף, שהוא היה מנהל של הבנק בשם קון לב ושותפיו, בנק ניו יורקי יהודי. ובמקרה הייתה ארוחת ערב בלונדון, שהוא ישב על יד טקהשי קוריקיו, שאחר כך היה שר אוצר וראש ממשלה, אבל באותה תקופה הוא היה סגן הנגיד של הבנק של יפן, ששלחו אותו לאסוף הלוואות, השקעות, הוא לא הצליח. והם ישבו ליד השולחן ודיברו, והוא סיפר לטקהשי של יעקב שיף. יעקב שיף שכעס מאוד על רוסיה הצארית, אמר, אני אעזור לך. ואז הוא הלך לחברים שלו, והוא עצמו מהבנק שלו, וגם בנקים אחרים, נתנו ערבות. כלומר, שאם מישהו ילווה ליפן, הוא יערב, ככה שהם לא יפסידו את הכסף. הערבות די גבוהה. והודות לערבות הזאת, שיעקב שיף נתן ליפן, הממשלה היפנית יכלה לגייס הרבה כסף. הכסף הזה היה מאוד חשוב לה, מאוד נחוץ לה. אפשר לומר שבמידה רבה, היהודים סייעו ליפן לנצח במלחמה. והיפנים היו מודעים לזה, היו מודעים שיעקב שיף הוא יהודי, הוא אפילו היה יהודי שומר מצוות. ושנה אחרי תום המלחמה, ב-1905, הוא בא לבקר ביפן עם המשפחה שלו, והקיסר מייג'י קיבל אותו. וראשי ממשלה קיבלו אותו, ושרי ממשלה עשו לו קבלות פנים, והוא גם תרם כסף לצלב האדום היפני. והוא היה במלון בטוקיו, הוא היה בדיוק חג הפסח, הוא עשה סדר גדול, והוא קיבל עיטור גבוה מאוד מהקיסר היפני, עיטור השמש העולה. מה שמעניין גם שהמחבר של התקווה, נפתלי הרץ אימבר, שחיבר את המילים של התקווה של ההמנון הישראלי, הוא היה אוהד גדול של יפן. וכשהוא שמע על הניצחונות היפנים, הוא כתב שירים בעברית, באנגלית וביידיש, בשלוש שפות. ופרסם את זה בניו יורק בתור ספר שירים, והוא מוקדש לקיסר מייג'י. אז כמובן לא קראו לו מייג'י, קראו לו מוצוהיטו, כי זהו עוד חי. אז כתוב מוקדש למוצוהיטו, והוא מהלל את יפן, והוא אומר שיפן היא בעצם אצבע אלוהים. שאלוהים החליט להעניש את רוסיה הצארית על הפוגרומים ביהודים, אז הוא שלח יפן שליחה של אלוהי ישראל נגד רוסיה. כלומר, כל האווירה הייתה מאוד פרו-יפנית. אפילו היו יהודים שקראו לילדים שלהם על שם גיבורים יפניים. המפקד של הצי היפני במלחמה הזאת היה טוגו היאצ'ירו. והייתה משפחה יהודית במצרים שנולד להם בן, אחרי הקרב הימי המפורסם בצושימה, שהם קראו לבן שלהם טוגו, בתור שם פרטי, שזה שם משפחה, זה שם פרטי טוגו. וטוגו גדל באלכסנדריה, והוא הפך להיות לחלוץ הקולנוע במצרים. הוא הקים אולפנים של קולנוע שקיימים עד היום, ונקראים אולפני טוגו. ואף אחד במצרים לא יודע למה קראו לזה אולפני טוגו, אבל זה על שם טוגו היאצ'ירו של משפחה יהודית, נתנה לבן שלהם. ככה שהייתה אווירה מאוד פרו-יפנית אצל היהודים, וגם הייתי אומר פרו-יהודית ביפן. וזאת התקופה שהיפנים התחילו להתעניין בציונות. בכלל מה שקורה ברוסיה עניין אותם, כי הם פחדו שרוסיה תרצה לנקום. לכן הם רצו לדעת מה קורה ברוסיה, והתעניינו ולמדו על הציונות, ולמדו על הפוגרומים ועל אנטישמיות.
אחר כך היו אסירים יהודים, חיילים, כמו טרומפלדור, במחנות שבויים יפניים, והם קיבלו יחס יותר טוב מאשר שבויים אחרים. למשל טרומפלדור, שהיה השבוי היהודי הכי מפורסם ביפן, קיבל רשות להקים תא ציוני בתוך המחנה שבויים, ושם הוא לימד עברית. והרשו לו להתכתב במכתבים עם כל ראשי הציונות בעולם, ממחנה השבויים, ככה שזה מאוד מעניין. וחלק מהשבויים היהודים לא רצו לחזור לרוסיה, כשעשו שלום, לא רצו לחזור, ונשארו ביפן. נשארו בדנגסקי, במקומות אחרים, התיישבו ביפן. אחר כך הייתה המהפכה הקומוניסטית ברוסיה, והיפנים מאוד נבהלו, כי את המלחמה שהרגו את הקיסר, את הצאר. הממשלה היפנית פחדה שיהיו גם קומוניסטים ביפן שירצו להרוג את הקיסר מייג'י, ואגב היו כאלה, היה קוטו קושוסוי וכל האנשים האלה. ובאותה תקופה הייתה מלחמת אזרחים ברוסיה בין הלבנים ובין האדומים. האדומים היו קומוניסטים, שבראשם עמד יהודי, טרוצקי, והלבנים היו, אתה יודע, אנשי הצאר, שהם היו מאוד אנטישמיים. הם אמרו שהיהודים עשו את המהפכה, הם האשימו את היהודים, ולאז הופץ ספר שנקרא פרוטוקולים של זקני ציון, שזה ספר מזויף שהממשלה הצארית זייפה אותו, והם השתמשו בו להראות שהיהודים עושים את המהפכה. כעת, ארצות הברית ואנגליה ביקשו מיפן שהיא תשלח צבא לסיביר, לעזור ללבנים. כי להם לא היו מספיק חיילים במזרח אסיה, וגם הם התערבו באירופה, וביקשו מיפן שתתערב. אז יפן שלחה הרבה חיילים, כמה רבבות של חיילים לסיביר, היא כבשה את ולדיווסטוק. 4 שנים, אנשים לא יודעים את זה, 4 שנים, מזרח סיביר היה תחת שלטון יפני. ואז הם, בתום 4 שנים, הם באו במגע עם הקצינים הלבנים הרוסים, שסיפרו להם שהמלחמה בעצם היא נגד יהודים, שהיהודים הם עושים את כל הצרות. והיפנים שהשתתפו במשלוח הזה, שאגב בסופו של דבר נכשל, כי האדומים ניצחו, כשחזרו ליפן, הם כתבו את הספרים האנטישמיים הראשונים, שהיהודים רוצים להשתלט על העולם ושמצקו מהפכות, אבל מה שמעניין הוא שהספרות האנטישמית הזאת שהתחילה בשנות ה-20 של המאה ה-19, בשנות ה-20 של המאה ה-20, הספרות הזאת היא לא הייתה שונה מהספרות האנטישמית האירופית. הספרות האנטישמית האירופית הייתה בעצם ספרות שנאה ליהודים. אם היהודים כאלה ממזרים וזה, צריך להרוג אותם, צריך לגרש אותם. הסופרים האנטישמיים היפנים, הגישה שלהם לא הייתה של שנאה, אלא של הערצה. אמרו, וואו, תראו את היהודים האלה, כזה עם קטן, הם שולטים בעולם. הם שולטים בקפיטליזם, הם שולטים בקומוניזם, לכן כדאי לנו היפנים להתקרב אליהם, ללמוד מהם, גם אנחנו רוצים להיות מוצלחים כמו היהודים. כלומר, התחיל שילוב של ספרות אנטישמית ופילושמית, ואז גם הצבא היפני שלח משלחת לארץ ישראל, לראות הציונות, ובראשה, משלחת של 2, עמד קצין בשם יסואה נוריהירו, והוא נפגש עם ראשי הציונות והכל. הוא תרגם את הפרוטוקולים ליפנית, אבל הוא כל כך התלהב מה שהוא ראה בארץ, שהוא חזר והוא אמר, כל הכבוד ליהודים מה שהם עושים. יפה מאוד מה שהם עושים. אגב, אותו יסואה רשום בספר הזהב של הקרן הקיימת בירושלים. האיש שתרגם את הפרוטוקולים ליפנית. כי הוא אחר כך שירת במנצ'וריה, והוא עזר ליהודים להתיישב במנצ'וריה. וגם גנרל יפני בשם היגוצ'י קיאיצ'ירו, גם במנצ'וריה, גם עזר ליהודים. הם שניהם רשומים בספר הזהב של הקרן הקיימת. מי רשם אותם? הקהילה של חרבין, הקהילה היהודית. רשמו אותם ב-1941, שנתיים אחרי שפרצה המלחמה באירופה. רשמו 2 קצינים יפנים בספר הזהב של הקרן הקיימת בירושלים, זה מעניין. מה שמעניין, מי היה היפני הראשון שרשמו אותו בספר הזהב? שר החוץ, אוצ'ידה, יסויה.
שהוא תמך בהצהרת בלפור, כי חבר הלאומים אחרי המלחמה היה צריך להחליט אם לתת את ארץ ישראל מנדט לאנגליה על בסיס של הצהרת בלפור. ויפן הייתה אז חלק מהמעצמות העולמיות, והיא הצביעה יחד עם אנגליה וצרפת בעד המנדט הזה. אז קהילת היהודים בשנגחאי רשמו את אוצ'ידה בספר זהב. בשנות ה-20 של המאה ה-20 התחילו להגיע ליפן הרבה יהודים מפורסמים. אחד הכי מפורסם זה היה אלברט איינשטיין. הוא בא ליפן ב-1922 עם אשתו, כאורח של ירחון בשם קייזו. ירחון אז היה אינטלקטואלי, כיום הוא לא קיים. הם הזמינו אותו. והוא בא ליפן וקיבלו אותו בהתלהבות, שאיינשטיין אמר בשום מדינה בעולם לא קיבלו אותי כל כך בהתלהבות. איינשטיין באותה תקופה הוא לא ידע אנגלית, הוא ירצה בגרמנית. והתורת איינשטיין היא מאוד מסובכת, אנשים כמונו קשה להבין. תאר לך יפנים ששומעים הרצאה בגרמנית על תורת איינשטיין, זה היה קשה להבין, למרות שהיו מתורגמנים, אבל גם קשה. אבל מה שהם התלהבו לא כל כך מתורת איינשטיין, אלא מהאיש איינשטיין. אז הוא קיבל פרס נובל באותה שנה. כלומר, הגאון הגדול איינשטיין, הגאון היהודי הגדול. ופה אתה רואה את הקשר בין יהודי וגאונות. כלומר, הדמות של היהודים הייתה שהם גאונים, איינשטיין, שהם עשירים מאוד, כמו יעקב שיף, אבל שהם גם ממזרים, כמו שיילוק. כלומר, לכבד אותם, אבל גם קצת להיזהר מהם. ובשנות ה-20 התחילו גם להגיע ליפן הרבה מוזיקאים יהודים. שהיפנים התלהבו מהמוזיקה המערבית. כבר עוד במאה ה-19. המוזיקה המערבית הייתה לה הצלחה עצומה. ובשנות ה-20 הרבה מנצחים ופסנתרנים וכנרים יהודים הגיעו, עשו קונצרטים, גם בשנות ה-30. ויש כאלה שהתיישבו ביפן ולימדו בבתי ספר למוזיקה. ועד היום, הרבה מהמוזיקאים היפנים הם תלמידים של אותם מוזיקאים יהודים שהגיעו ליפן בשנות ה-20, בשנות ה-30. ואחדים מהם נשארו ביפן גם בתקופת המלחמה. הגרמנים מאוד כעסו על יפן, אמרו, אלה יהודים. אל תעסיקו אותם. היפנים אמרו, הם באו אלינו עם דרכון גרמני. אבל הגרמנים אמרו, לא, אנחנו ביטלנו את הדרכונים הגרמניים של היהודים. אתם צריכים לגרש אותם. היפנים אמרו, לא, אצלנו מדינת חוק. הם באו עם דרכונים גרמניים, אנחנו אוהבים את המוזיקה שלהם, והם המשיכו. אחד מהם היה סירוטה, לאו סירוטה, שהיה פסנתרן ידוע, והייתה לו בת. ולפני המלחמה הוא שלח אותה לארצות הברית ללמוד באוניברסיטה. אז פרצה המלחמה, הוא נשאר ביפן, אבל לימד, פסנתר וניגן והכל. והבת הייתה בארצות הברית, למדה בארצות הברית. כשנגמרה המלחמה, מקארתור הקים צוות לחוקק את החוקה החדשה של יפן. הוא אסף כל מיני מומחים ליפן מארצות הברית, ואז הוא הזמין אותה, שהיא תבוא לעזור לכתוב את החוקה החדשה של יפן. אז היא באה ונפגשה עם אבא שלה. זה דבר, נראה היום אבסורדי. א', אבא שלה היה ביפן בזמן המלחמה, כלומר, כאילו שתפו להם היפנים. היא הייתה בארצות הברית, והיא באה במדים של הצבא האמריקאי, חיילת אמריקאית. והם אהבו ביתו. דבר שני, הייתה בת 22, ילדה, נכון? והיא אחראית לכמה מהסעיפים בחוקה היפנית, של שוויון נשים, מה שהחוקה הייתה כל כך ליברלית, והחוקה שהיום של יפן, הסעיפים האלה נכתבו על ידי בחורה יהודייה, בת 22, ביתו של כנר שהיית ביפן. ככה, הקשרים האלה הם מוזרים מאוד. ナチスドイツの台頭でヨーロッパに激動の時代が始まります。ユダヤ人にとって悲劇が迫ってきました。そんな中、命のビザで有名な杉原千畝が
副領事としてリトアニアのカウナスに赴任してきました。果たして時代はどう動いたのでしょうか。ואז בשנות ה-30, אחרי שהנאצים עלו לשלטון, הממשלה היפנית הייתה צריכה להחליט מה עושים אם התחילו להגיע פליטים יהודים. חלק בא לשנגחאי, שבאותה תקופה עוד הייתה עיר חופשית. חלק הגיע למנצ'וריה. וכשגבר המספר של הפליטים, וכאשר היחסים בין יפן לגרמניה נעשו קרובים יותר, הממשלה היפנית הייתה צריכה בפעם הראשונה בהיסטוריה של יפן להחליט על מדיניות יהודית. עד אז זה לא היה נושא לדיון בממשלה, זה היה פקידים ואנשים מקומיים, אפילו קציני צבא, אבל לא הממשלה. ראש הממשלה היה קונואה פומימארו. בדצמבר 1938 הייתה ישיבה של 5 השרים החשובים. היה כזה מוסד, כמו אצלנו קבינט, כלומר ממשלה מצומצמת, שר החוץ, שר האוצר, והחליטו על מדיניות יהודית, שאמרה דבר כזה, שהיפנים יתייחסו ליהודים כמו לשאר הזרים, על סמך האזרחות שלהם. כלומר, היהדות לא תגבה. אלה מהם שיש להם, שיכולים לעזור ליפן, למשל באים עם כסף, או באים עם מקצוע שיפנים מעוניינים, ייתנו להם להיכנס ליפן. אלה שאין להם מקצוע, או אין להם כסף, אז גם זרים אחרים שאין להם מקצוע, אין להם כסף, לא ירשו להיכנס ליפן. כלומר, המדיניות כלפי יהודים לא הייתה מיוחדת כלפי יהודים. והיות שהיפנים חשבו, גם יש היום הרבה יפנים שחושבים שכל היהודים עשירים. כל היהודים רוטשילד, יעקב שיף, רוטשילד. אז כשאמרו כמו כל האחרים, כולם ידעו שיהודים ודאי יבואו עם כסף. וגם אם הם באים בלי כסף, אז יש להם קרובים באמריקה, באירופה, שיש להם כסף. וחוץ מזה הם אמרו שהיהודים הם גאונים, איינשטיין. יש הרבה יפנים שחשבו שכל יהודי הוא איינשטיין. אז גם עשירים וגם גאונים. אנחנו היפנים יכולים להרוויח מהיהודים האלה. פה אנחנו רואים שתי מדינות, יפן וגרמניה, הפכו להיות לבנות ברית. גרמניה אנטישמית בצורה קיצונית. היפנים ידידים של גרמניה. הם לא יודעים כמעט שום דבר על יהודים, אבל הם מאמינים לגרמנים, הם חברים שלהם, מאמינים להיטלר, שכל מה שהיטלר אומר ליהודים זה נכון. היהודים שולטים בעולם, בקומוניזם ובקפיטליזם, והם רוצים להשתלט על כל העולם. אבל המסקנות היו בדיוק הפוכות. המסקנה של היטלר הייתה, היהודים משתלטים על העולם, לכן אנחנו צריכים להרוג אותם. בהתחלה אמר לגרש, אחר כך, כשפרצה המלחמה, אי אפשר יותר לגרש, להרוג, ולהציל את האנושות מסכנה יהודית. היפנים, אותה הנחה שיהודים רוצים להשתלט על העולם, קיבלו את זה, אבל המסקנה הייתה הפוכה. אם הם כאלה ממזרים, כאלה חכמים, כאלה מוכשרים, אנחנו היפנים צריכים להתקרב אליהם, צריכים לעזור להם. כי בסופו של דבר, הם אמרו, היטלר הוא טיפש, יש לו כאלה אנשים מוכשרים. למה הוא מגרש אותם? למה הוא הורג? הם לא יכלו להבין את זה. זה נראה, זה באמת לא הגיוני. כלומר, אפילו אנחנו היום חושבים, זה לא הגיוני. אבל טוב, אנטישמיות באירופה אלה שורשים עמוקים, ככה שזה שונה לגמרי מיפן. ואז היפנים, הרבה יהודים, הגיעו ליפן, הגיעו למנצ'וריה, הגיעו, אחר כך פרצה מלחמה בין יפן לבין סין, אז היפנים כבשו חלק משנגחאי. ואחר כך היפנים אחרי 41 כבשו את כל שנגחאי. ואז היו הרבה יהודים תחת שלטון יפני, אבל היפנים הרשו לפליטים היהודים שברחו מהנאצים, הרשו להיכנס ליפן. כן, לא לכולם להיכנס ליפן. אז הייתה שאלה מה לגבי ויזת מעבר. כן, להתיישב ביפן היית צריך שיהיה לך או כסף או מקצוע. ויזת מעבר, כל אדם יכול היה לקבל ויזת מעבר דרך יפן, אם הוא הראה שיש לו לאן להגיע, וזה פשוט מעבר, כמו טרנזיט בשדה תעופה. אז היו באוניות, אז טרנזיט זה אצלנו כמה שעות, יש שם שבועיים. אז הייתה מדיניות לתת לכל מי שרוצה, לא משנה יהודי, לא יהודי, לתת להם ויזות מעבר.
הרבה יהודים קיבלו ויזות מעבר, גם בגרמניה, בברלין ובווינה, וגם בקובנו, ופה נכנס העניין של סוגיהרה, שמבחינה מספרית הוא נתן הכי הרבה ויזות ליהודים, וגם שהוא לא כל כך בדק אם יש להם לאן להגיע. כי כדי להוכיח שיש להם מקום להגיע, היו כאלה שאין להם ויזה אמריקאית או בריטית, זה לא הייתה שום בעיה. אבל מה לגבי רוב אלה שלא היה להם ויזה, אז הם גילו שיש אי בשם קורסאו, באמריקה מרכזית, ששייך להולנד, ושזה מקום, האי הזה לא דורש ויזות, כל מי שרוצה יכול לבוא להתיישב שם. אז הם הלכו, ואז גם, כלומר, אחרי שפרצה המלחמה ב-39 באירופה, הרבה יהודים ברחו מהחלק הפולני שנכבש על גרמנים, כי ברית המועצות וגרמניה חילקו את פולין לשני חלקים, ובחלק הגרמני הרבה יהודים ברחו. ביניהם כל ישיבת מיר, זו ישיבה גדולה, כולם ברחו לליטא, כי זה היה קרוב, ושם חשוב, מליטא הגיעו לאיזשהו מקום אחר, ואז כשפרצה מלחמה בין גרמניה לרוסיה, ברית המועצות השתלטה על ליטא. כך שבליטא התכנסו הרבה פליטים יהודים, כולם אזרחים פולנים, עם דרכונים פולנים, של מדינה שכבר לא הייתה קיימת, כי חילקו את פולין, והם חשבו שהדרך הטובה ביותר היא להגיע לאנשהו, היא למצוא מקום שאפשר יהיה להגיע אליו, שיוכלו להראות את זה לוויזת המעבר. כי באופן טבעי אפשר יהיה לחשוב שהם ירצו לנסוע לאמריקה, או לאנגליה. והנה מסתבר שהאמריקאים, שכיום אנחנו כל כך חברים שלהם, הם סופר מוסריים וסופר ידידותיים, לא רצו לקבל פליטים יהודים. לא רצו. אמרו, מה אנחנו צריכים? פליטים האלה מלוכלכים, עניים, לא קיבלו, גם אנגליה לא רצתה. כלומר, פתאום יתברר ליהודים האלה שבמערב אין מקלט. אז מה לגבי יפן או אסיה? סין, יפן, אולי שמה. ואז הם הלכו לקונסול ההולנדי בליטא, ואמרו לו, אתה יודע מה? אנחנו רוצים לנסוע לקורסאו. הוא אומר, אין בעיה, לא צריך ויזה. הוא תן לנו פתק שלא צריך ויזה, משהו עם חותמת. אז אין בעיה, נתן להם חותמת, לא צריך ויזה שנגיע לקורסאו. אז הם הלכו לקונסול היפני, סוגיהרה. כן? סוגיהרה היה איש משרד החוץ היפני, שכשהוא התקבל למשרד החוץ, הוחלט שהוא יתעסק בנושאים רוסיים, שהוא מומחה לרוסיה. גם עד היום ביפן, כשאתה בא למשרד החוץ, אתה צריך ללמוד איזושהי שפה, נוסף לאנגלית. אמרו, אתה תלמד רוסית. אחר כך הוא כל כך לקח את זה ללב, את הלימודים האלה, שהוא החליט להמיר את הדת שלו לרוסית פרובוסלבי. גם בשביל למצוא חן בעיני הרוסים, כי אם ישלחו אותה לרוסיה, אז שהוא ידע את השפה. אז עכשיו אולי זה לא מספיק. אז הוא התחתן עם אישה רוסיה. התחתן עם אישה רוסיה. אחר כך אמר עוד משהו, הוא שינה את השם שלו לשם רוסי. כלומר, כאילו אידיאלי בשביל להיות נציג ברוסיה, או מרגל ברוסיה, או משהו. אבל הרוסים שהיו חשדניים, אמרו לו, אנחנו לא רוצים אותו. הוא יודע יותר מדי. יותר מדי הוא יודע. אנחנו לא יכולים לעבוד עליו. אז הממשלת יפן ראה, אם ככה נשלח אותו לליטא. למה ליטא? כי משם הוא יכול לראות מה קורה באירופה. כן, מה שעניין את היפנים, האם הברית בין ברית המועצות לגרמניה תחזיק מעמד או לא. אם היא תחזיק מעמד, ולא תהיה מלחמה בין גרמניה לבין רוסיה, אז הרוסים יעבירו את הצבא שלהם למזרח אסיה, כדי להילחם נגד היפנים, אם היפנים ירצו לפלוש, או פשוט לעשות נקמה למלחמת רוסיה-יפן הראשונה.
אז זה יהיה מאוד מסוכן ליפן. אבל אם תפרוץ מלחמה בין גרמניה לרוסיה, ברית המועצות, הרוסים ייקחו את כל הצבא שלהם לחזית באירופה, ואז במזרח אסיה אין סכנה. אז היפנים יכולים לשלוח את הצבא שלהם לדרום, לכבוש את דרום מזרח אסיה. כלומר, זה מאוד חשוב לקבל אינפורמציה, מה קורה ביחסים. אמרו, הוא יודע רוסית, נשלח אותו, שלחו אותו לליטא. בליטא לא דיברו רוסית, דיברו ליטאית, דיברו פולנית, דיברו גרמנית. הוא לא ידע את השפות האלה. והיה לו קשה למלא את התפקיד שלו. כלומר, מאיפה הוא ייקח את האינפורמציה, המידע הזה? אז הוא גילה שיש צבא מחתרת פולני. כלומר, כאשר הרוסים והגרמנים כבשו את פולין, חלק מהפולנים ירדו למחתרת. והיה צבא מחתרת פולני. והייתה ממשלה פולנית גולה באנגליה, והם היו בקשר איתם. אז הוא עשה איתם עסקה. הוא אמר, אתם יודעים מה? אתם יודעים כל מה שקורה פה. אתם פולנים ואתם אנשי צבא. אתם תספרו לי, תיתנו לי מידע, מה קורה באירופה, בין ברית המועצות וגרמניה והצד הצבאי והכל. ואני אעזור לכם. איך אני אעזור לכם? הצבא המחתרת הזה היה זקוק לקשר עם אנגליה, עם הממשלה באנגליה. אבל אז היה מסוכן לשלוח בדואר. בדואר רגיל יפתחו את המכתבים וכל הדברים האלה. אז הוא אומר, אני בדואר הדיפלומטי היפני שלי, אני אעביר את המכתבים שלכם לאנגליה, את המכתבים מהם אליכם. הדואר דיפלומטי לא פותחים. וגם אני אתן לכם תעודות שאתם ממלאים תפקידים חשובים אצלי. נעשתה עסקה. ובעסקה הזאת שני הצדדים הרוויחו. הפולנים, המחתרת הפולנית קיבלה אפשרות להעביר את הדואר שלה ללונדון, וסוגיהרה קיבל מידע. אמנם הוא לא יכול לדעת תפרוץ מלחמה או לא, אבל כל מיני דברים מסוג זה יכול היה לדעת. ואז כשהופיעו הפליטים היהודים בקונסוליה בשנגחאי, הם הופיעו כפולנים. כי הם באו עם דרכונים פולנים. והם אמרו, אדון סוגיהרה, תעשה לנו טובה, אנחנו בצרה גדולה מאוד. תן לנו ויזת מעבר, אנחנו לא דורשים ויזת כניסה. כי אנחנו עניים ואין לנו מקצוע, וגם ייקח הרבה זמן עד שנקבל, המצב קשה. תן לנו ויזת מעבר, זה בסך הכל שבועיים. לפי החוק היפני אין בעיה. הוא אמר, אין בעיה. כלומר, הוא התחיל לתת להם ויזות על סמך קורסאו. העניין הוא שהוא עשה את זה בהתלהבות. כלומר, הוא לא היה היחיד. היו גם יהודים שהלכו לקונסוליה בברלין, היו בווינה, אבל שמה היו כאלה שהיה להם בדיוק לאן להגיע, והקונסולים לא יצאו מגדרם. בווינה או בברלין קיבלו איזה 1,700 יהודים ויזות מעבר דרך יפן. סוגיהרה נתן כ2,000 ויזות. אבל הוא נתן בהתלהבות, יומם ולילה, הוא ישב ונתן ויזות, נתן ויזות. והיום הרבה אנשים שואלים, למה? כלומר, הוא לא היה יהודי, הוא לא היה פרו-יהודי, הוא לא כל כך, הנושא היהודי לא כל כך עניין אותו. אז יש כאלה אומרים, אולי הוא היה אידיאליסט, אולי הוא היה גיבור. הוא היה איש טוב. הוא היה איש טוב. הוא ראה את היהודים האלה שהם בצרה גדולה מאוד, שהם צריכים לברוח. הוא נתן ויזות לאנשים האלה. ומה שאחר כך, הבעיה הייתה כמובן, איך הם יגיעו ליפן? צריכים לעבור את ברית המועצות. כלומר, הם צריכים גם ויזת מעבר מברית המועצות. באותה תקופה ברית המועצות לא נתנה בקלות ויזות מעבר. הם אמרו, אם אתה רוצה להיכנס, תיכנס, תישאר פה. מרוסיה לא נכנסים ויוצאים, זה לא ברית המועצות דבר. אבל מה שמעניין שהקונסול הרוסי, הסובייטי, אולי הוא היה חבר של סוגיהרה, כל פנים הסכים. גם היהודים קנו כרטיסי רכבת. $1,000,000 שלמו. מאיפה לקחו $1,000,000? יהודים מחוץ לאירופה, באמריקה, באנגליה, אספו כסף. גם יפה, הם יצאו $1,000,000, שילמו על הכרטיסים של הרכבת הטרנסיבירית. הם עברו את כל שבועיים, לקח לנסוע ברכבת לוולדיבוסטוק, ומשם באונייה ליפן,
ומה שהם הופתעו, שהם התקבלו יפה מאוד ביפן. כלומר, היהודים חשבו, יפן היא חברה של גרמניה, אני יודע, אולי יכניס אותנו למחנה ריכוז. מי יודע מה יקרה לנו ביפן? היפנים קיבלו אותם יפה. כלומר, גם הממשלה היפנית, העמידו אוניות שהעבירו אותם ליפן. אחר כך העבירו אותם לקובה. למה קובה? כי שם הייתה קהילה יהודית הכי חשובה, היה בית כנסת, וישיבת מיר, כל הישיבה עם כל האברכים, כולם באו, הקימו ישיבה בקובה. ויזת מעבר זה בסך הכל שבועיים. אפשר לחשוב שהיפנים, כמו שבועיים יגידו, חברים, הזמן עבר, סורו, תלכו לקורסאו. אף אחד לא רצה ללכת לקורסאו, גם אני לא יודע אם אפשר היה להגיע לקורסאו אותה תקופה. אבל היהודים הופתעו לראות שהיפנים אמרו, לא נורא, עברו שבועיים, עד שתמצאו מקום, שבו. לא יכלו להאמין. אנחנו יודעים שמי שעזר להם היה קוצוג'י, שהוא קבור בירושלים, ואחר כך התגייר אחרי המלחמה, שהוא היה חבר של מצואוקה יוסקה, שהיה שר החוץ, והוא ביקש, אבל לא משנה, אם המדיניות היפנית הייתה אנטי-יהודית, אז קוצוג'י לא היה כזה, ג'יצוריוקשה שיכול היה לשונות, בסך הכל מלומד לעברית, זה היה תחום שלו, מלומד לעברית. אבל הממשלה היפנית התייחסה יפה מאוד ליהודים. הרשו להם למעלה משנה, קשה להאמין, ויזת מעבר של שבועיים, עד שימצאו מקום. בסופו של דבר, חלק מצאו מקום, למשל זרח ורהפטיג, שהיה אחר כך שר הדתות בישראל, לא היה ביניהם. אז הוא מצא אפשרות והגיע לארץ ישראל, אבל אלה היו מעטים. רובם לא הצליחו להשיג ויזה לשום מקום. אז היפנים החליטו להעביר אותם לשנגחאי. כי ביפן מבחינה חוקית הם לא יכלו יותר לשהות. אז הם הועברו לשנגחאי. בשנגחאי היו כבר שתי קבוצות של יהודים. הייתה קבוצה של ותיקים, אלה יהודים בגדדיים. シロニー教授はエルサレムヘブライ大学で歴史哲学を専攻。広島長崎に投下された原爆の一考察という論文で博士号を取得されています。そこでシロニー教授にユダヤ人が中心となって開発されたと言われる原爆についてお聞きします。ובכן, ידוע שהרעיון לבנות פצצה אטומית היה רעיון של אלברט איינשטיין. אותו איינשטיין שביקר ביפן ב-1922 והתלהב מיפן, והיפנים התלהבו מאיינשטיין. אז יש יפנים ששואלים איך אדם כזה הוא אבי פצצת האטום האמריקאית, ששתי פצצות הוטלו על יפן. ובכן, איינשטיין, כשבא עם הרעיון הזה לנשיא רוזוולט, הכוונה הייתה פצצה אטומית נגד היטלר. היטלר היה הסכנה של העולם. ואז היטלר, גרמניה הנאצית, התחילה לבנות פצצת אטום. ואם לגרמניה הייתה פצצת אטום, הגרמנים היו מנצחים במלחמת העולם השנייה. זאת הייתה הסכנה הגדולה, גם ליהודים, אבל גם לכל העולם. אז איינשטיין כתב מכתב לרוזוולט שיש אפשרות שארצות הברית תבנה ותקדים את הגרמנים. ואז הקימו מערך גדול מאוד. אגב, חוץ מאיינשטיין, הרבה מדענים יהודים עבדו על בניית הפצצה, הרבה. חלק מהם יהודים אמריקאים, חלק מהם פליטים יהודים מאירופה, שהתנדבו לעבוד עבודה כזו, עבודת קודש, לעצור את היטלר. כעת, מה קרה? גרמניה נכנעה ללא צורך להשתמש בפצצת האטום, והיא נכנעה לפני שאמריקאים גמרו לבנות את הפצצה הראשונה. ואז הייתה בעיה של האמריקאים, מה עושים עם הפצצה? כבר אין צורך. אז אמרו, כן, אבל עדיין יפן לא נכנעה. אבל הפצצה לא נועדה נגד יפן. יפן כבר הייתה הרוסה לגמרי. היא כבר לא הייתה סכנה לעולם. בקיץ 1945 לא הייתה יותר סכנה יפנית. אלא פשוט הם היו צריכים להיכנע, ואפשר היה לחכות עד שייכנעו. כשנודע למדענים היהודים שעבדו על הפצצה, שעכשיו היא תוטל על יפן, הם התנגדו. הם כתבו פטיציה. אנחנו מתנגדים, אנחנו באנו לבנות את הפצצה נגד גרמניה, נגד היטלר. זאת המלחמה האיומה. המלחמה נגד יפן הייתה מלחמה רגילה.
בין שתי מעצמות, שזה תמיד היו מלחמות כאלה. אנחנו נגד, תעזור ליפן. הם פנו לאיינשטיין. אמרו, בבקשה, תכתוב מכתב, שוב מכתב לנשיא רוזוולט, ותבקש ממנו שהפצצה לא תוטל על יפן. המכתב נשלח לרוזוולט, ורוזוולט מת. רוזוולט מת באופן פתאומי. עד עכשיו אנחנו לא יודעים אם הוא הספיק לקרוא את המכתב, או לא הספיק לקרוא את המכתב לפני שהוא מת. ואז בא נשיא חדש, היה קודם סגן נשיא, הארי טרומן, איש שלא הכירו אותו בכלל, לא ידעו מי הוא, שצריך להוכיח את עצמו שהוא גבר, שהוא איש חזק, והוא החליט שהוא יטיל את הפצצות על יפן, בניגוד לדעתם של המדענים, בניגוד לדעתם של הגנרלים שלו, שאמרו אין צורך, אפשר להכניע את יפן בצורה קונבנציונלית, אין צורך. הוא גם פחד שהרוסים יפלשו ליפן ויקדימו אותו, וזה מה שקרה. אחרי הפצצה הראשונה להירושימה, פתאום ברית המועצות, שלא הייתה במלחמה עם יפן, הכריזה מלחמה, כבשה את מנצ'וריה. יכלה לכבוש את הוקיידו, יכלה לכבוש את ההונסו. אז טרומן חשב, צריך לגמור את המלחמה מיד לפני שהרוסים יתקרבו, וגם נקמה על פרל הרבור ממילא, והחיילים רוצים לבוא הביתה. והטיל 2 פצצות אטום על יפן. מה שמעניין, שזה לא פגע בתדמית של איינשטיין ביפן. לא פגע, להפך, היפנים עד היום מעריצים גדולים של איינשטיין. ואיך אני יודע, איינשטיין קשור באוניברסיטה העברית. הוא היה בין מקימי האוניברסיטה העברית, והוא הוריש את כל הספרים שלו ואת כל מה שהוא כתב, אפילו את הזכות להשתמש בשם איינשטיין, הוא הוריש לאוניברסיטה העברית. האוניברסיטה העברית הקימה תערוכה על איינשטיין, ויש גרסה יפנית של התערוכה, והיא עברה הרבה מקומות ביפן. והיפנים התלהבו מאיינשטיין. עד היום, המילה איינשטיין ביפן, הייתי אומר, יש יותר הערצה לאיינשטיין ביפן מאשר בישראל. בישראל תיקח איזשהו ילד, נער, תשאל, מי זה איינשטיין? הוא יגיד, אריק איינשטיין. אז אמר רק אריק איינשטיין. ביפן, כל אחד יודע מי זה איינשטיין. שהיה גאון יהודי, יש לי פה מנגה על איינשטיין, וכל מיני דברים על איינשטיין. ככה שהם לא האשימו את היהודים, הם גם ידעו שיהודים התנגדו לזה שספגו את הפצצה, אבל בכיבוש האמריקאי של יפן היו הרבה יהודים. לא רק באטה סירוטה שכתבה את הסעיפים לנשים, היו גם האיש שכתב את החוקה בשם קיידס, היו הרבה יהודים, יהודים אידיאליסטים, יהודים שרצו לעזור, להפוך את יפן למדינה דמוקרטית, מדינה פציפיסטית. ככה שאין שנאה ליהודים ביפן בגלל איינשטיין. אין גם שנאה לארצות הברית, משום שהיפנים התנהגו בצורה, הייתי אומר, ספורטיבית. התחלנו את המלחמה, הפסדנו, נפסיד כמו בספורט. פעם אתה מנצח, פעם אתה מפסיד. עד היום אין איזה טרור נגד אמריקאים, או מישהו שילך לרצוח נשיא אמריקאי בגלל הירושימה ונגסקי. ואפילו בהירושימה ונגסקי אתה בא למוזיאון, אתה רואה, הפצצה נפלה, טורקה. לא אומרים, אמריקאים זרקו פצצה, נפלה, כאילו משמיים נפלה. אז גם אין רגשות נגד יהודים. ככה שהייתי אומר שיפן היא מדינה שאין בה אנטישמיות, גם לא הייתה אנטישמיות. הייתה בה ספרות אנטישמית. אפילו לא מזמן אונו מסאמי וכאלה שכתבו, אם תדע, את היהודים תדע מה קורה בעולם. אבל זאת ספרות אנטישמית שהיא גם מעריצה של יהודים. שהיא אומרת בעצם, היהודים הם ישתלטו על העולם, אי אפשר למנוע מהם. לכן בואו נתייחס אליהם בסדר, כי ממילא הם ישתלטו על העולם בסופו של דבר. אין גם רגשות אנטי-יפניים בישראל, כי בהרבה מקומות בעולם יש, בגלל המלחמה ובגלל כל דברים, השם יפן מעורר איזו התנגדות, כמו באסיה, בהרבה ארצות. ישראל היא בין המדינות המעטות בעולם שאף פעם לא היו רגשות אנטי-יפניים. הבעיה התעוררה כשקיסר שואה, הירוהיטו, כשהוא מת. ואז כל ראשי המדינות הוזמנו ללוויה שלו. ואז היה הרצוג, נשיא מדינת ישראל, והרבה אנשים בארץ אמרו, מה פתאום? הירוהיטו הוא היה בן ברית של היטלר. וזה שהוא מת, הנשיא ישראל יכבד אותו בבואו, בשום פנים ואופן לא. ואני אז כבר הייתי פעיל והשתתפתי בוויכוח הזה, וטענתי שא', יפן הצילה יהודים בזמן המלחמה, בניגוד לגרמניה שהרגה יהודים. דבר שני, הירוהיטו קיבל את החוקה החדשה,
והוא תרם לדמוקרטיה ביפן ולשלום של יפן. כלומר, הוא עזר ליפן להיות מדינה דמוקרטית פציפיסטית. לכן, וגם שהייתה יפן המדינה הראשונה באסיה שקרתה יחסים דיפלומטיים עם ישראל ב-1952. לכן אנחנו חייבים לשלוח את הנשיא שלנו. ובסוף, למזלי, הדעה שלי גברה, והרצוג יצא ליפן, והיפנים מאוד העריכו את זה. מאוד מאוד העריכו. וזה היה ב-89 שהוא מת, אבל גם לפני זה היה הרצח בלוד, מה שאז היה, קראו לנדבק לוד, כשבאו קוזו אוקמוטו והחברים שלו, והיפנים חששו שיהיו רגשות אנטי-יפניים בישראל, הם לא היו רגשות אנטי-יפניים, הם ידעו בארץ שזה לא מייצג את העם היפני. כלומר, כל הזמן הייתה הערצה ליפן בישראל. הייתה תקופה שבה בגלל החרם הערבי, היפנים צמצמו מאוד את המסחר עם ישראל, ורק מכונית סובארו, המכונית היחידה שיש לנסוע בארץ. אבל החרם הזה נגמר, וכיום היחסים הם מצוינים בין ישראל ליפן. ואני חושב שיש עתיד מאוד חשוב, מאוד זוהר ליחסים בין ישראל ליפן, כי יש הרבה דברים משותפים לעמים האלה. למשל, הערצה של הידע, של המדע, של החקירה. היום כמעט בכל כנס בינלאומי מדעי תמצא יפנים ותמצא ישראלים. כל תחום. נושא יידיש, שפת יידיש, יש מומחה יפני. נושא שפה יפן, הניב של אוקינאווה, יהיה לך ישראלי שם. הסקרנות ללמוד, לדעת. בארץ, כל דבר על יפן, שאני מרצה הרבה על יפן, יש תמיד קהל גדול מאוד שבא לשמוע אותי. סרטים על יפן, אומנות יפנית, טכנולוגיה יפנית. כלומר, הם שני עמים שהם עומדים בראש ההתפתחות הטכנולוגית בעולם כיום. והדבר הזה קשור גם באמביציה גדולה מאוד. פעם, לפני המלחמה, העולם פחד מסכנה יפנית, אולי היפנים יתרגמו את הדברים האלה להשתלטות. אפילו הימין הקיצוני היפני, אויוק, אף אחד מהם לא אומר בואו נכבוש את קוריאה, או נכבוש את סין, או נכבוש את הפיליפינים, נכון? אין לנו דבר כזה. כלומר, אנחנו רואים שתי מדינות שהן בעצם שוחרות שלום, שנמצאות בסכנה. היום יש כבר סכנה ליפן, מסין, מצפון קוריאה, יש סכנה. שהן עם אמביציה עצומה, כלומר, רצון להתקדם, להצליח, שלא מוכנים לומר, כמו שיש הרבה ימים בעולם, אומרים, תראו מה עשו לנו, אנחנו מסכנים, קורבנות, מין רצון של להיות קורבן, או באפריקה, נכון, או אפילו במזרח תיכון, יגידו, האימפריאליזם המערבי, הקולוניאליזם, הם אשמים למצב שלנו. היפנים והיהודים יכלו להגיד עוד יותר היו קורבנות, אבל הם אמרו, במקום לבכות, בואו נעבוד. והם עבדו קשה והתקדמו, וכיום הם במקום ראשון בעולם. אני חושב ששיתוף פעולה בין שני הימים האלה יכול לתרום הרבה מאוד לעולם כיום, כי הם בעצם עובדים בדברים מאוד משלימים אחד לשני, גם בתחום המדע, גם בתחום התרבות. תראה כיום כמה הרבה ספרות יש ביפן, גם בארץ, כמה הרבה אומנות, כמה הרבה, בכל תחום ותחום, גם ישראל, גם יפן הן מעצמות תרבותיות. כלומר, פעם בשביל להיות מעצמה היה חשוב שיהיה לך הרבה נשק. גם זה כבר לא כל כך חשוב. פעם היה חשוב שיהיה לך כלכלה מצוינת, גם זה פחות חשוב. מה שחשוב היום זה מדע, תרבות. זה באמת מעצמה. וזה היפנים גם אומרים, הרבה יפנים אומרים לי, אנחנו צריכים ללמוד מיהודים. למרות שכל כך דיכאו אותם וסבלו, הם הצליחו תמיד היו המצליחים. ועכשיו גם אנחנו צריכים ללמוד מהם, אבל גם אנשים בארץ אומרים, בואו נלמד מהיפנים, איך לעבוד קשה, איך לא לבכות, לא להתבכיין. קרה ביפן 2 פצצות אטום. כל עם אחר בעולם היה עד היום בוכה. וואו, זה מה שעשו עלינו, זרקו עלינו, אנחנו מסכנים. היפנים לא מסכימים, עשו 2 מוזיאונים בהירושימה ובנגסקי, זה אפילו לא יום אבל לאומי, זה יום אבל מקומי בערים האלה. אמרו, בואו נעבור לעתיד, נשכח את העבר. גם לגבי סין,
הסינים עד היום מזכירים ליפנים, אתם עשיתם לנו דבר כזה, היפנים, כבר שכחנו את זה, זה כל כך מזמן, עכשיו אתם נזכרים, כבר שילמנו פיצויים, כבר התנצלנו והכל, אבל יש עמים שאוהבים תמיד לזכור בעבר וכל מיני להאשים את האחרים. ככה שהיפנים היו ישראלים בדבר הזה מצליחים, ועובדה שהרבה ישראלים מצליחים היום ביפן בכל מיני תחומים, ויש הערכה מאוד גבוהה ביפן להייטק הישראלי, לתרבות הישראלית, לאומנות הישראלית, ככה שאני בהחלט רואה קשר בין שני הימים האלה, שתי הארצות האלה, ועכשיו יש לנו שגרירה חדשה ביפן, רותי כהנוף, היא תלמידה שלי, אני גאה בה, ועכשיו יש גם שגרירה אמריקאית ביפן, אז גם אמריקאית, גם ישראלית, אבל אמריקאית, ייחוס שלה שהיא הבת של קנדי, אבל זה הייחוס שלה שהיא למדה, אמנם היא למדה קנג'י סינים, לא חשוב, אבל היא מתמצאת מאוד במזרח אסיה. כך שאני, גם בתחום המסחר, גם בתחום המדע, גם בתחום הטכנולוגיה, אני צופה התפתחות של קשרים טובים מאוד, וזה יהיה לטובת שתי המדינות. ベンガミー・シロニー博士は誰よりも日本の皇室の存在を理解しています。日本民族の歴史を見つめ、日本人以上に日本の良さを理解し、日本精神を心から愛しています。そしてユダヤ人として独自の視点で日本と日本人に勇気を与えてくれます。シロニー教授の鋭く、深く、そして愛情に満ちた言葉には、戦後、私たち日本人が長い歴史の中で持ち続けてきた日本独特の精神文化を思い出しなさい。そして、日本よ、強くありなさい。という励ましのメッセージが込められています。